שלום לכם. במסגרת שיטוטיי במרשתת, מה שנקרא באינטרנט, שיטוטים חובקי עולם, רואים, לא היה זמן להתגלח. סתם. כשחיפשתי איך עושים לחמניות מחומוס, זוכרים? יופי. מגלים כל מיני אתרים יותר רציניים, פחות רציניים ולפעמים גם משעשעים. כאשר מישהו מעלה איזשהו סרטון, אחרים כמובן מעתיקים, מוסיפים או גורעים והופכים אותו לסרטון שלהם. נתקלתי בחומוס טופו. טוב, אז איך עושים חומוס טופו? לוקחים קמח חומוס, מערבבים אותו עם תבלינים, מרתיחים מים, מערבבים את הביצקיאדה הזאת בתוך המים, ומה שמקבלים, מה שהרומנים קוראים המליגה, או איטלקים פולנטה, רק ששם זה עשוי מגרגרי תירס, תכונים, ופה זה חומוס. מקררים, חותכים לפרוסות, ויופי של טופו. אוקיי, אז אם זה ככה, אז גם אני אעשה טופו מהלחמניה שלי. כלומר, אני אפרוס לפרוסות, ניתן אחמם מחבת, שמן בזיליקום, או שמן רוזמרין, עוד לא נפל לי האסימון, ואצרוב את זה משני הצדדים, ויהיה לי יופי של טופו לעבודה. טוב, כמובן שצריך משהו שיהיה ביחד עם הטופו שלנו, אז יש לי פה פטריות יער, יש שקוראים לזה ירדן, לא יודע למה. בכל מקרה, אצרוב אותם על חום מאוד מאוד גבוה, הן שטופות, כן, הן שטופות. וצרוב אותם עם חום גבוה, שמן, נוסיף את זה, נגיש את זה עם כל מיני עזבי טיבול, ויהיה יופי של ארוחה צמחונית. בעדינות, שלא יתפרק. כן, סכין שיניים, כן. אחרת קשה מאוד לחתוך. דרך אגב, זה, אם אנחנו לוקחים בלוק של טופו וחותכים אותו, גם כן אנחנו מקבלים רצועות כאלה. פשוט קצת לצרוב משני הצדדים, לתת לזה שמן מהשמנים שהכנתי. יש אורגנו, רוזמרין, בזיליקום, שמן שום, מה שאני אחליט, ביחד עם הפטריות, יהיה נחמד. צ'או. טוב, ברור לכל הידענים שטופו לא בדיוק עושים בצורה שראיתי וסיפרתי. צריך להתסיס את הפולי סויה וזה עובר תהליכים ומשקיעים ועניינים, אבל זה מה יש, זה מה שמצאתי. אז נקרא לזה מקלות של לחמניית חומוס, או שלא נקרא לזה. בכל מקרה, זה מה שאני הולך לעשות, לטבול את זה בשמן שיספח טעמים, ואחר כך לצרוב אותו. היות כמו לא פעם אמרתי שבזיליקום הוא לא בדיוק חביב הברזלים, לכן אני משתמש בכף פלסטי או כף עץ, לא חשוב, על מנת לא להשחיר את פני העלים. ניתן לזה לעמוד זמן מה שיספח את השמן. זהו. לפני שאני צורף את הלחמניות חומוס שקראנו לזה טופו חומוס, ואת הפטריות. אוקיי, בטרם הצריבה של הלחמניות שהפכנו אותם לטופו והפטריות,
צריך לכוון את המחבת כמובן, מחבת ברזל, ובניגוד לכל המומחים למיניהם שלא משנים את המחבת, אני כן משמן. הסיבה היא מאוד מאוד פשוטה, זה מחבת ברזל ולא מחבת אלומיניום ולא עם ציפוי טפלון. זה מחבת מברזל או כלי מברזל, יש לו נטייה בדיוק להחליד, להשחיר, ואת זה צריך לנקות. אין דרך יותר טובה מאשר לחמם, להלהיט את המחבת, לטפטף שמן ולנגב. זו גם דרך טובה לשרוף את האצבעות, וכדאי לא לעבוד ככה כמו שאני עובד. לקחת מצבט. זהו. נקי, מוכן. טוב, יש לי כאן את המקלות המשומנים שטפטפתי עליהם שמן. לא צריך יותר מדי להתאמץ. צריבה מצד אחד, צריבה מצד שני, רק לשם האסתטיקה, לא מעבר לזה. אין בעיה לחמם את זה במיקרו לכמה שניות אם רוצים שיהיה חם בהגשה. זה גופון קטן של שמן. לא צריך יותר מדי. נבדוק מה קורה. עוד מעט אפשר לסובב 90 מעלות. טוב, נסובב את זה ב-90 מעלות. בצבע שחום פלוס. אותו דבר קצת שני יעשה. הגיע הזמן להוציא את המקלונים, נשים על נייר סופג, בכל זאת יש לו נטייה לספוג שמן. כאן זה הפטריות שנשים על המחבת. שמתי אותה בתנור אחרי שטיפה בטמפרטורה של 50 מעלות, רק לייבש, להגיר מים, כי אחרת זה יתחיל להתבשל במקום להצלות. עוד טיפת שמן פה ונצרוב אותן. לא, קצת פוקוס. סלחו לי על הכוונונים הגסים. יפה. מחבת בינתיים מתחממת. וקצת שמן, נשים מעט שמן בזיליקום. ניעור. אוקיי. קצת ניעור. כן, נכון. כביש קטן לפיזור חום, לפיזור שמן, ככה. ונשים קצת על הגב, מה שנקרא. איפה אתה? פה, על הגב.
רוצה להתכונן יותר מדי, אני לא מתכונן לבשל אותם, רק לתת עוד צריבה אסתטית וזהו. תראה את הפטריות גם אוכלים חי. אז לא צריך יותר מדי להתעסק איתם. מעט להצמיד אותם. שמים את המים עדיין. מה קורה פה? צבע יפה. עוד טיפה ולהפוך את זה. אין מה לשמן מלמעלה, היות והפטריה צופחת, כשאני אהפוך אותה, היא תקבל את השמנים שנמצאים מלמטה, אחרת אני אעשה פה אמבטיה. צד שני. אני מחזיר חזרה את הפטריות לתנור, התנור עדיין ב-50 מעלות, על מנת שכל השמן שנספח מעט יספג, יטפטף, פשוט שלא נראה אותו כל כך בולט לעין, למרות ששמתי מעט מאוד שמן. לא. חזרה לתנור. טוב, נחמם את המחבת עם השמן שהיה נשרה לעוף ולפוטטוס שעשיתי אתמול. מי שלא יודע מה אני מדבר נמצא באינטרנט. ויש לי כאן בטטה שעברה מיקרו, ואני אצרוב אותה במחבת עם הטיבול של קונפישום, פפריקה מעושנת, טיבול, עוד טיבול. בקיצור, שצריך לשמחו, נחמם את המחבת ונקפיץ אותם. טוב, הגיע הזמן בטטה. כמובן שאני לא אקפיץ אותה, פה אני רואה. ברור שאני לא אקפיץ אותה, אלא אני אהפוך אותה עם... איפה אתה התחבאת לי ושרפתי את האצבע? עם מצבט. מי שנעלב מהקללה שלי משתתף בחוסר נוחיותו. אני אוסיף עוד קמצוץ של מלח ולא יותר, כי השמן עצמו, כמו שאמרתי, מתובל למשעי. טוב, אני מוציא את הפטריות מהתנור, כי אני רוצה את הרשת, נשים אותם על נייר סופג. אוקיי? ואת הבטטות הצרובות אני אכניס את התנור לייבוש. כמו לא כמו שאני אזכיר, שהתנור עומד על 50-60 מעלות. כל התפקיד זה לייבש, לא לצרוב, לא לטגן. כאשר אני רוצה להגיש אוכל, ובבית לא באים בדיוק על הדקה ולא מתיישבים על הדקה, האוכל נמצא בתנור על 50-60 מעלות, ואז אפשר להגיש אוכל נעים לאכילה.
חוץ ממרקים כמובן. טוב, הגיע הזמן להוציא אותו. לא רוצה לשרוף את הבטטות לגמרי. אני רוצה לקבל טעם של מטוגן עם הטיבול, וזהו. כן, יכולתי גם לשים גזר, נכון. טוב. טוב, הגיע הזמן צלחות. נעשה שדה ירוק. מדוע שדה ירוק? כי הצלחת לבנה לגמרי ולא משקפת את האסתטיקה. לכן נעשה שדה ירוק. אל תקשקו עם משהו שלא יהיה אפשר להכניס לפה. אוקיי. יש לי פה את המקלות של החומוס, so called טופו. פטריה. יפה. עכשיו, יש לי כאן טחינה מוכנה. אני יכול לטפטף מלמעלה טחינה, לא בא לי. יש לי סקופ. אוקיי. נשים פה. מערום אחד. יש לי פה עוד חציל בטחינה, כן. את ההתנגדות עזה לעשות במיונז. ככה. הפתעת השבוע, הבטטה. יש השתחות מסוימת, כי אני שולף את זה מהתנור. זהו. דרך אגב, כולכם מוזמנים לעצב כאוות נפשכם. וכמובן אי אפשר בלי יופייה של העונה, עגבניות שרי. זהו. הרי לכם. מקלות so called טופו, פטריות יער על המחבת סטייקים, בטטה, חציל, טחינה. הטבע בירך אותנו בתיאבון.